אם כחל וסרק, קבלו את המועמדים לפרס האיפור הטוב ביותר. אתי בן נון, מלכות, הילה אלקיים, אוטונומיות, ליאת שיינין, ארץ נהדרת, קרין גבע, בשבילה גיבורים עפים, קרין גבע, מייקל. ובלי משוא פנים, אני רוצה להכריז על הזוכה בתחום האיפור הטוב ביותר. הזוכה, ליאת שיינין, ארץ נהדרת. בשביל הילדים. תודה רבה, צדיקה את בסדום, בשביל הילדים. בטח, אתה מת על הילדים, אתה. או? אני? אבל היא? אני... אבל הוא? לא הוא. לא, אני? אבל היא? אני. אבל היא? אני. תודה רבה. תודה לצוות המאפרות המדהימות והמוכשרות שלי, שסוף סוף יש לי הזדמנות להודות להן. מסקית קורן, נורית צדיק, אילה אלקיים, קרן אסף, ענת דישון, ואחרונה חביבה יד ימיני, מיכל אפרטי, שבלעדיהן זה לא היה קורה. תודה לפאות רבקה זהבי, למחלקת הלבשה המוכשרת שלנו, להפקה המדהימה שלנו, שכבר מבינים באיפור כמו המאפרות. מולי סגב הכותבים שלנו, לשחקנים הסבלניים שלנו, והכי חשוב למשפחה המדהימה שלי, אבא שלי, אמא שלי, בעלי והילדים שתומכים ומאפשרים לי לעשות את העבודה הזאת. תודה רבה.